נמצא איתנו דוקטור אלדד קטורזה, רופא נשים ומומחה בהדמיית עוברים. ודבי גיל, שהסכימה לבוא ולבצע סקירת מערכות שלישית בהיריון כאן באולפן. דוקטור קטורזה, שלום. סקירת מערכות שלישית היא סקירה פחות מוכרת. מה החשיבות שלה בעצם? סקירת מערכות שלישית זה בדיקת אולטרסאונד שמבוצעת בשליש השלישי להיריון על ידי רופא מומחה לאולטרסאונד. לבדיקה הזאת יש מספר מטרות. המטרה הראשונית, לנסות לזהות מומים בעובר. צריך לזכור שכ-10-15% מהמומים מתפתחים בטרימסטר השלישי ולא ניתנים לזיהוי קודם לכן בהיריון. זאת אומרת, למרות שדבי אולי עשתה סקירת מערכות ראשונה ושנייה והכל היה בסדר, יש דברים שיכולים היו להתפתח. נכון. למשל, מערכת שהיא אופיינית להשתנות שלה לאורך ההיריון היא מערכת העצבים המרכזית. המוח. המוח נראה שונה לגמרי בשלבים השונים של ההיריון, ולכן בהחלט יכול להיות שהסקירה המוקדמת, השקיפות, הסקירה המאוחרת, יהיו תקינים, ופתאום בטרימסטר השלישי אנחנו נזהה דברים. חלקם אף יכולים להיות משמעותיים וחמורים, אך גם מערכות נוספות כמו מומים מסוימים בלב, מומי כליות, מומי שלד, למשל גמדות, אכונדרופלזיה, זה מום מאוד משמעותי שלא ניתן לזיהוי בשלבים מוקדמים בהיריון ומזוהה בשליש השלישי. ברשותך נעבור רגע לדבי. בהחלט. היי דבי, תודה שהגעת אלינו. באיזה שבוע את להיריון, דבי? שבוע 30. שבוע 30, הריון ראשון? שני. יש לך כבר ילד בבית. כן. מה בעצם מביא אותך לעשות את הבדיקה הזו? למה בחרת לעשות אותה? האמת, עשיתי גם בהריון הראשון, גם בהמלצתו של דוקטור קטורזה. האמת שרק, זה כבר תקופה שפחות עושים בבדיקות, ורצית לוודא. רוצה לוודא שהכל בסדר. יש לך איזשהם חששות או ציפיות לקראת הבדיקה הזו? האמת, יש לראות שהכל בסדר. וגם לראות איך הוא נראה, כי זה... מתגעגעת אליו קצת. כן. טוב, דוקטור קטורזה, בוא נתחיל בסקירה ותספר לנו מה אתה רואה. אוקיי, אז מה שבעצם אנחנו עושים זה אנחנו מתכוננים כמו לכל סקירת מערכות אחרת. הסקירה מבוצעת ברובה בגישה בטנית. זאת אומרת, המתמר על הבטן. המתמר על הבטן. לעתים אנחנו מבצעים אותה בגישה וגינלית, בעיקר כשאנחנו רוצים לבדוק את המוח. או למדוד את אורך צוואר הרחם. זאת אומרת, אם הראש נמוך מאוד, אתה מעדיף להסתכל מהנרתיק. נכון, כי אז גם המתמר הוא קרוב למוח, ויש מבנים שאני יכול לראות בצורה יותר יפה. ומה שאנחנו יכולים לראות כאן, זה תמונה של קו האמצע במוח של העובר. אנחנו יכולים לראות את הפרופיל, את האף, את השפה העליונה, שפה תחתונה. חד משמעית או דומה לדבי? נראה שכן. אנחנו רואים מבנים חשובים בקו האמצע, כמו הקורפוס קלוזום, הוורמיס. זאת אומרת, אתה ממש רואה את המוח. אני רואה את המוח, אני בודק אותו. עכשיו אני מראה לכם שאנחנו רואים גם את הפנים, אנחנו רואים את העיניים. ארובות העיניים. ארובות העיניים, אנחנו יכולים לראות גם בתוך העיניים עדשות. אנחנו שוב פעם רואים את המבנה של המוח. אנחנו יכולים לעלות למעלה ולראות את הבטן, לראות את הלב. הנה, אנחנו... הוא ממש פועם שם. הוא פועם, אנחנו רואים... את כמות המים שהיא תקינה, אנחנו רואים שהשיליה היא קדמית, ואם אנחנו נחזור לעובר עצמו, מה שאנחנו ננסה להראות לכם זה כאן את המבנה של המוח בחתך קורונלי למעלה. אתה מוצא שבשלב הזה של ההיריון, ההדמיה של המוח היא נוחה יותר בשבילך? היא נוחה, בית היא מאוד מאוד רלוונטית וחשובה, כי אנחנו רואים פה מבנים שהם מאוד חשובים לנו לדעת שהעובר השלים את ההתפתחות שלו, שלפעמים קשה לנו לראות את זה קודם לכן בהיריון, וזה יכול להיות דרמטי ומשפיע על ההיריון עצמו. אתה מראה לנו גם תמונה תלת-מימדית. אנחנו עכשיו הפקנו תמונה תלת-מימדית של הפנים של העובר. הנה הנחיריים. יכולים לראות את הנחיריים, את האף. אוקיי. ואת ארובות העיניים. ואת ארובות העיניים, אנחנו ננסה לעשות... תמונה נוספת. בשלב הזה, תוך כדי שאתה סוקר, אתה כבר יכול להגיד משהו על ממצאי הבדיקה, משהו ראשוני. איך אתה מתרשם מהילד של דבי? בהחלט. א', אנחנו יכולים לראות שהעובר שוכב עם הראש כלפי מטה, שזה... דבר רצוי בסוף ההיריון. דבר רצוי בסוף ההיריון. אנחנו רואים שהוא זז יפה, אנחנו רואים שכמות המים מתקינה. אנחנו רואים שהמנח שלו הוא תקין לגמרי, אנחנו רואים שוב פעם את הפנים. אנחנו יכולים לראות יפה... את המבנה של השפתיים, הנחיריים. אני יכול לראות דברים נוספים, כמו למשל המבנה של המוח. אני יכול לבדוק גם זרימות דם אם אני רוצה.
אני רואה שהמבנה של המוח הוא תקין, קו האמצע, החדרים הם לא רחבים. אני יכול לראות שהעקבה קיימת, את הווריד הטבורי. בעצם אנחנו עושים בדיקה ממש כמו סקירה נוספת. כמו סקירה מלאה. כאן את כיס המרה, אני בודק את עמוד השדרה, אני רואה את קיומן של הכליות. שלפוחית השתן אני רואה. שלפוחית השתן. אנחנו רואים את עמוד השדרה לכל האורך, אנחנו רואים שהעובר זז לנו יפה. זאת אומרת, אתה שבע רצון, דוקטור קטורזה, מהתינוק של דבי. לגמרי, לגמרי, הבדיקה היא תקינה לגמרי. עשית סקירה, התינוק הזה נראה בסדר. מה אתה ממליץ לדבי הלאה בהמשך ההיריון? בעצם מה שאני אומר לדבי זה שעד כה, עד השלב מאוד מאוד משמעותי בהיריון, העובר התפתח כמו שצריך. הסיכוי שמעכשיו יהיו לנו בעיות הוא יורד משמעותית. יש סיכוי שהוא יגדל להיות גניקולוג? כנראה. יכול להיות. אז בינתיים המשך מעקב שגרתי. המשך מעקב שגרתי. למעשה אנחנו ממקמים אותה בקבוצה של אנשים שהם לא הוריס. בסיכון נמוך. בסיכון הנמוך. לא זיהינו עד כה כל בעיה. היא נדרשת למעקב שגרתי. אם חס וחלילה היינו מזהים פה ממצאים, היא הייתה עוברת לקבוצת סיכון אחרת. לא הולכת לבדיקות אחרות. שהיינו ממליצים לה לעשות בדיקות נוספות, כמו MRI, בדיקות גנטיות וכן הלאה, מה שכרגע אנחנו לא נעשה. דוקטור אלדד קטורזה, דבי, תודה רבה לשניכם שהגעתם לאולפן שלנו. תודה רבה. בהצלחה בהיריון ובלידה, דבי.